טוב חברים, אז בוקר טוב, אנחנו מתחילים. קודם כל אני רואה פה המון שמות שאני מכיר, אז כיף לראות אתכם. ואני רואה פה גם הרבה שמות שאני לא מכיר, אז נעים מאוד, אני קובי. וברוכים הבאים לוובינר. ומה שאנחנו הולכים לעשות היום, אנחנו הולכים היום בעצם להיכנס לתחום שבעיניי הוא מרתק, תחום של אומנות פלסטית שנעזרים בה גם בצילום. וקצת ככה, לפני שאנחנו ניכנס לתוך התחום הזה, אז אני כן הייתי רוצה להציג את עצמי, וככה שתכירו קצת אותי, אוקיי? כי לא כולם מכירים אותי. אז יש לי תואר שני באמנות יצירה, ואני צלם, אבל לא רק צלם, אני גם עושה מיצבים, אני גם עושה כל מיני דברים שקשורים לאמנות פלסטית, ואני ארחיב על זה. אתם תראו קצת גם דברים שלי, אבל בעיקר תראו אמנים ענקיים שאני פשוט ממש ממש אוהב. עוד כמה מילים עליי. אני קודם כל מרצה לצילום. מרצה לצילום בכל הרמות. אני מרצה גם לסטודיו, לתאורה, אמנות, ביטוי אישי. הרבה פה מהאנשים שכרגע נמצאים בוובינר למדו אצלי, וזה כיף גדול. בנוסף אני גם מלמד המון המון תוכנות. אלה התוכנות שאני מלמד. שבניתי את המצגת אמרתי, וואו, זה באמת הרבה, יש פה באמת הרבה תוכנות שאני מתעסק איתם. וחוץ מזה שאני מלמד בטכניון, אני גם מנהל את הבית ספר לצילום של הטכניון, ואני גם היועץ האקדמי של המסלול לעיצוב גרפי של הטכניון. ונוסף על כל אלה, אני גם מלמד בעוד מכללות כמו ויצו, ואני, בקיצור, בעיקר מלמד. מה שאתם רואים כאן זה את האימייל שלי, האימייל הטכניוני שלי, ואת הטלפון שלי. והם לא פה סתם, אם יש לכם שאלות, אז אתם יכולים לכתוב לי, ואני אשמח לעזור ולענות. ויאללה, בואו נתחיל. קודם כל, מאיפה בא בכלל המצגת הזאת? האם בכלל אומנות פלסטית וצילום, האם זה בכלל ייתכן? האם זה יכול להיכנס, והאם זה יכול להיות ביחד? אז התשובה היא ברור שכן, כי אחרת לא הייתי עושה את השיעור הזה. והמקום הזה הגיע בסופו של דבר. השיעור הזה הגיע במהלך הלימודים שלי בתואר השני. כי בתואר השני שלי, כמישהו שבא מתחום הצילום, אז אוטומטית הלכתי למקומות שאני מכיר, הלכתי למקומות של צילום. אבל במהלך הזה, אוקיי, במהלך הזה של התואר השני, אז זה תואר שלא רק צלמים נמצאים בו, זה נקרא Master Fine Art. ויושבים איתי בכיתה פסלים, ויושבים איתי ציירים, ואמני וידאו, וכל אחד במה העולם שלו. ובמהלך התואר השני כל אחד מאיתנו היה צריך ככה קצת גם לצאת מהאזור הנוחות שלו ולהתחיל לעשות דברים אחרים. וככה עודדו אותי להתחיל לפסל. והתחלתי לפסל בחמר, והתחלתי לפסל בגבס, בכל מיני דברים מהסוג הזה, ולא מצאתי את עצמי במקומות האלה. ויום אחד, שאני מבקר חבר בקיבוץ, ששם יש מפעל לפלסטיק, אני קולט שהם את השאריות של הפלסטיק שהם עובדים איתם, הם זורקים, הם מתיחים אותם כאילו על הרצפה. ואחרי כמה בירורים וקבלת אישור, אני קיבלתי רשות להיכנס למפעל ולהתחיל להתיח פלסטיק, פשוט להתחיל להתיח פלסטיק במפעל הזה. והתחלתי לייצר איזושהי עבודה, שבסוף לעבודה הזאת קוראים מצב מוצק. אתם יכולים לראות כאן את האובייקט הזה, הפסל הזה, הוא בעצם משהו, אחד מהפסלים שאני עשיתי. וזה בעצם לקחת צינורות מאוד מאוד חמים שזורמים בהם פלסטיק, ופשוט להתחיל להתיח אותם על הרצפה בצורה שעניינה אותי באותו רגע. מאוד, מאוד, מאוד אקספרסיבי, בוא נגיד ככה. דרך אגב, סתם ככה, רק לפתוח סוגריים, אתם יכולים לראות פה זה עוד פרויקטים אחרים, זה מתוך פרויקט שלי שנקרא רגע לפני, וזה מתוך פרויקט שלי שנקרא ראשים, כל מיני פרויקטים שעשיתי. אבל אנחנו כרגע מדברים דווקא על יותר, פחות על ה-installations, יותר על האמנות הפלסטית, נקרא לזה. ובעצם אחד הדברים שבעצם התחיל את כל הסיפור הזה, זה תערוכה. תערוכה שאני עשיתי, ופשוט הצגתי את האובייקטים. הנחתי אותם על פרספקסים שחורים, זה היה כזה תערוכה נורא, נורא ניט כזאת, היא נורא נראית ככה כמו איזה מעבדה מודרנית.
הנחתי את כל האובייקטים על פרספקסים שחורים. ותוך כדי שאני מסתכל על איך אנשים מסתכלים על העבודות שלי, אני מרגיש מאוכזב. עכשיו, למה אני מרגיש מאוכזב? כי אני רואה שהם מסתכלים לא מהזווית שאני רוצה. ואז אני מוצא את עצמי, בתור האומן, אומר לאנשים, רגע, בוא רגע, אדוני, תסתכל רגע מפה. אתה רואה, מפה זה נראה ככה. ואז נניח אני עובר לפה, ואני פתאום קולט שאנשים מסתכלים על זה בזוויות קצת אחרות. זה דבר ראשון שככה נורא הפריע לי. והדבר השני שהפריע לי, ששמתי לב שאנשים מגיבים אחרת לכל אובייקט. מה זאת אומרת מגיבים אחרת לכל אובייקט? בעצם, האובייקט שאתם רואים כרגע הוא כמעט מטר. הוא מאוד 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 גדול. מאוד גדול, מאוד כבד. ואנשים הרבה יותר התעכבו עליו מאשר על האובייקט הזה שגודלו בערך 15 סנטימטר. והתערוכה השנייה שעשיתי כבר לא כללה את האובייקטים. היא כללה רק את הצילומים האלה. ובעצם בצילומים אני קודם כל הגעתי למסקנה שאני יכול בעצם לעשות סוג של שוויוניות בין האובייקטים. ואני יכול להשוות אותם ולתת להם להיות באותו גודל, פחות או יותר. או לפחות בגדלים שאני אחליט שהם יהיו, ולא בגדלים הפיזיים האמיתיים שלהם. והדבר השני שעניין אותי זה להראות לכם את הזווית שאני רוצה שתראו. עכשיו בכלל, המצב מוצק הזה בעצם הוא לא כל כך מוצק, כי כשמסתכלים על האובייקטים, אני לא יודע אם זה עובר כרגע, אבל אני יכול להגיד לכם שלפחות בהדפסה, זה מודפס די גדול. זה הדפסה מאוד איכותית, מודפס די גדול, אז בהדפסה יש תחושה מאוד דינמית של האובייקטים, ויש תחושה אפילו שזה קצת מדובר כמו באיברים פנימיים, כמו איזה קישקה כזה, וברגע שהגעתי למקום הזה, אז הרגשתי שאני בעצם מצליח להעביר את מה שאני רוצה לעשות בצורה מאוד מאוד טובה. זאת אומרת, אז בעצם אני צריכתי להרגיש שההסתכלות של הצופה היא כמו שאני רוצה שהוא יסתכל. אוקיי? וזה דבר שבעצם פתח לי את המקום הזה, של האם אפשר בכלל לחבר בין האומנויות האלה, בין לדוגמה פיסול לדוגמה, או בין ציור לבין צילום, האם זה משהו שיכול להיות איזשהו קשר ביניהם. אז זה הפרויקט שלי, ושוב, אני לא ארחיב עליו, כי לא באתם בשבילו, באתם בשביל לראות באמת אומנים גדולים שעושים את זה. ובעצם הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לכם, זה שקודם כל בוא נבין את ההסבר. כי ששאלו אותי, וזאת הייתה שאלה כזה, קובי, תגיד, אתה צלם או פסל? ולא ידעתי את התשובה. כאילו, האם הפסל הוא האומנות, או הצילום הוא האומנות? היום כבר יש לי תשובה. התשובה היא, אני לא צלם ולא פסל, אני אמן, ואני אמן שגם יודע להחליף מדיומים. ובעצם אנחנו נכנסים לטריטוריה מאוד מאוד מאוד, נקרא לה טריטוריה מאוד מאוד מעניינת. כי ברגע ששאלו אותי את השאלה הזאת, אני התחלתי לחפש עוד אנשים שעושים את זה. היה לי ברור מאליו שאני בטוח לא הראשון שעושה דברים כאלה. וכשגיליתי, גיליתי עשרות. עשרות אומנים. שפשוט עושים דברים מדהימים, מדהימים, מדהימים. חלקם ציירים, וחלקם פסלים, וחלקם site specific, והם עושים באמת דברים מדהימים. אנחנו לא נעבור על כל העשרות, אבל אני בחרתי את המעניינים, שלפחות לדעתי המעניינים ביותר. יש כאלה שעושים את אותו דבר בדרכים שונות, אז רציתי שלא יהיה לנו כפילויות. אוקיי? אז בגדול, ההסבר של מה זה צילום כביטוי של אומנות פלסטית, בגדול, זה סוג כזה של צילום. המחייב את המציאות, מכיוון שמדובר באומנות, היכולה להתקיים רק במקום שנוצרה. זאת אומרת, יש אומנים שיוצרים את האומנות במקום שאי אפשר להזיז אותה. אי אפשר להזיז את האומנות הזאת לשום מקום. היא חייבת להישאר במקום שבו היא נוצרה. ואז ברור שחייבים לצלם. ומצד שני, יש אנשים כמוני שהאומן מאוד רוצה שהצופים יראו את זווית הראייה שהוא בחר. אוקיי? ומאוד רוצה שככה אנשים יכירו ויסתכלו על האומנות שלו מזווית מאוד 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 ספציפית. אני אגב רגע פותח סוגריים, יש מאחורי רקע כזה יפה של הטכניון, אני בבית, הייתי אמור להיות עכשיו בטכניון, ומי שדרך אגב מאוד מאוד ככה נחמדה ועוזרת לנו, שהיא גם ככה תעזור לי גם אם צריך בכל הצד הטכני ולהעביר את ההודעות שלכם וכדומה, זאת בעצם מיטל גודפריד. שהיא ראש תחום כנסים בטכניון, אז היי מיטל, תודה שאת פה איתנו, ואני מתנצל מראש
שבגלל שאנחנו בבית, ואני לא יודע אם אתם שומעים, אני עם אוזניות, כן? כדי שקצת לסנן את רעשי הרקע, ילדים שלי בבית גם. אז אם תשמעו ילדים רבים ברקע, אז אין לי מה לעשות עם זה. אוקיי? אבל שתדעו, אם תשמעו ילדים רבים, זה לא בתוך שיעור של הטכניון. בסדר גמור. אז בעצם אנחנו חוזרים לפה. דרך אגב, אני לא רואה כרגע את הצ'אטים שלכם, אז אני אנסה רגע לפתוח. בסדר, רק רגע. ברשותכם, אני, זה מולטימדיה מה שקורה פה עכשיו. אני פה, ופה יש לי פה, ועוד מחשב ועוד מחשב. אז הם מעבירים לי את ההודעות. אוקיי. מישהו שאל אותי, למה החלטת על חד צבאי? אוקיי? מישהו שאל אותי על למה החלטת חד צבאי? פשוט מעבירים לי את ההודעות שלכם. אז, לא את כולם, אבל אז אני מתנצל. ולמה דווקא חשובה הזווית שאני בחרתי? בסדר, אז ברשותכם אני לרגע חוזר אחורה, כי בכל זאת זו שאלה נחמדה וטובה. אני בעצם ניסיתי קודם כל, הצבע, זה באמת אלה צלומים בשחור לבן, ובגלל שהפלסטיק הוא באמת באמת שחור, ולא רציתי להכניס כל מיני סטיות צבעוניות של כחול או צהוב, בעצם גם התמונה המקורית, גם התמונה המקורית היא כמעט שחור לבן, אבל אני צילמתי את זה בסוף בפילים, במדיום פורמט, מצלמה גדולה, ואז סרקתי את הפילים, וזה קיבל את הטיפול הזה. לגבי הזווית הזאת, זאת הזווית הכי קרובה שאני מצאתי, שבה אני מרגיש שהדבר המוצק הזה מרגיש לא מוצק בכלל. שאני מרגיש את הפיתולים, שאני מרגיש את התנועתיות שלו. אז זאת הסיבה, אוקיי, לשאלה שנשאלתי. בסדר. אנחנו מתחילים. בואו נתחיל. ובאמת, האומן הראשון שאני רוצה שתכירו, הוא צייר, אוקיי, ששמו ג'ורג' רוסו. צייר צרפתי. אומן מדהים. הוא מחשיב את עצמו כצייר, אוקיי? אבל, ופה מתחיל האבל, אוקיי? הקנבס שלו הוא לא בד. הקנבס שלו זה בניינים. וכשאני נתקלתי בו פעם ראשונה, פשוט נפלה לי הלסת. אמרתי לעצמי, וואו. עכשיו, כל מי שמכיר קצת פוטושופ, מסתכל על זה ואומר, מה הבעיה? אני עושה את זה בשתי דקות בפוטושופ. חבר'ה, זה לא פוטושופ. מה שאתם רואים פה, זה אמיתי לחלוטין. זה בעצם, הנה אני אראה לכם, זה זה. הדבר המטורף הזה, זה אינסטליישן, שהוא בונה, בהתחלה הוא עשה את זה לבד, היום יש לו כבר, כל פעם שהוא, כל אחד כזה חדש, יש לו היום בסביבות ה-200 מתנדבים. כל פעם הוא כותב בפייסבוק, מי רוצה לעזור לי לעשות משהו, ויש לו אוטומטית 200 מתנדבים. הוא עושה כאלה בכל העולם, הוא גם עשה כאלה בישראל, רק שתדעו. ובעצם, אתם רואים, הוא נכנס לאיזשהו חלל, ובעצם בונה פה מעין קנבס, רק שהקנבס זה החלל עצמו, ושוב, אתם רואים כרגע, זה אחת מהתמונות הפחות, נקרא לו, ידועות שלו, בגלל שאתם רואים את הצד של היצירה, ופה אתם רואים שיש פה המון המון בנייה שקורית פה בצדדים. זאת אומרת, כל הדברים האלה נבנים בשביל, בסופו של דבר, לייצר את הדבר המדהים הזה. ואין פה מילימטר אחד של פוטושופ. אוקיי? זה פשוט נראה, זה פשוט נראה ככה. אוקיי? זה מאוד מאוד מאוד, יפה. זה מהמקום הזה. אוקיי? זה נראה ככה. כמובן שיכולה להיות לדבר הזה רק זווית צילום אחת. אוקיי? אז בואו נראה עוד דוגמה. כן? הנה זה ככה, זה מהאתר שלו. זה בייחוד קצת לא גבוהה, אבל זה מהאתר שלו. זאת אומרת, זה מה שכשאתם עומדים בזווית של המצלמה, זה מה שאתם רואים, וכשאתם עומדים מהצד, זה מה שאתם רואים. ואני רוצה לשאול אתכם קודם כל, מה הוא עושה? ולמה הוא עושה את זה? כאילו, תנסו רגע לחשוב, מה מעניין אותו לעשות את הדברים האלה? ורמז, אוקיי? אני אתן לכם רמז. הרמז הוא התמונה הזאת. יש פה רמז בתמונה, כאילו, איזה חללים הוא בוחר. ואנחנו ננסה, יעבירו לי עכשיו את התשובות שלכם, אם מישהו כותב תשובות. כן, יש איזושהי תשובה בינתיים שמישהו כותב. למה הוא עושה את זה? אוקיי, אני בינתיים מדפדף בין התמונות, יש לנו את התמונה הזאת. אגב, התמונה הזאת מאוד מאוד יפה, כמו שאתם, אני מאוד אוהב אותה. אחרי שהוא סיים אותה, הוא הרגיש שהיא לא מספיק טובה, אז הוא החליף אותה. מה זאת אומרת החליף אותה? הוא צבע אותה עוד פעם לזה. אוקיי? אז רגע, אני רואה שפה מעבירים לי
מעבירים לי את ההודעות שלכם. מישהו כותב פה, אולי זווית ראייה שונה. לא, זה משהו אחר. הוא מוסיף חיים למקום. שחר כתב, הוא מוסיף חיים למקום. אוקיי. אני לא רואה את כל התשובות שלכם. אז אני... בוא נדבר על מה שאני כן ראיתי, של הוסיף חיים למקום. אוקיי? אז קודם כל, לגבי הוסיף חיים למקום, זה ברור שכן. ואני רוצה להסביר לכם גם מה המקומות שהוא בוחר. המקומות שהוא בוחר, אלה מקומות נטושים. ובעצם, הוא מחפש מקומות נטושים, שהם על סף הריסה. שתוך שנה גג, הם פשוט יהרסו את החלוטין, ולא יישאר בהם שום זכר. ואז מה שהוא עושה, תוך כדי שהוא עושה את זה בעצם, מה שהוא עושה, הוא בעצם אומר, אני קודם כל יחזיר אותם לחיים. אני קודם כל יחזיר את המקומות האלה לחיים. אבל מצד שני הם גם מאוד מאוד עצובים. המקומות האלה מבחינתו מקומות מתים, הם מקומות שאין בהם חיים. ואז הוא בא ומחזיר אותם. עכשיו מה שאתם רואים פה, אתם רואים פה סקיצה מתוך הסקטשבוק שלו. כי בחלק מהתערוכות הוא מציג את הסקטשבוק שלו. הוא לא מציג רק את הצילומים עצמם, אלא הוא מציג גם את מה את הרעיונות שלו, אז הוא מגיע לחלל, הוא אומר, אוקיי, זה חלל טוב, ואז הוא מתחיל, קצת כמו צלם אדריכלות, הוא מתחיל לצלם מפה ומפה ומפה, והוא מנסה לבחור את המקום שבו הוא בעצם, בעצם המקום שבו הוא רואה, בסופו של דבר שהוא אולי הכי מתאים ליצירה שלו, ואז הוא מתחיל לצייר את הדבר הזה, אוקיי? הוא מתחיל לצייר את הדבר הזה, ואחרי שהוא גומר לצייר את זה, אז... הוא גם מביא את החבר'ה שלו, והם עובדים על זה. לפעמים עבודה כזאת יכולה לקחת שבועיים, והם פשוט בונים את זה, ותמיד כל הזמן חוזרים לאותה נקודת פרספקטיבה של המצלמה. במקרה הזה הוא היה צריך לצבוע מחדש גם את הרצפה, ובונים גם אינסטליישן מגבס, ועושים דברים באמת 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 מאוד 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 יפים. אני חייב להגיד לכם שהפרויקטים שלו הם בעיניי מרתקים, אוקיי, כאן יש ממש תחושה של איזה כדור תלת ממדי, בגלל האור שנכנס מאחד החלונות שם מאחורה. ובעצם הוא מחפש באמת את כל הדברים האלה. דרך אגב, אני אספר לכם נקודה מאוד, מאוד נחמדה עליו, וזה משהו שקורה עם המון אומנים, אני גיליתי. הוא לא התחיל את חייו כאומן, הוא בכלל למד רפואה. הוא למד רפואה, הוא רצה להיות רופא, החיים שלו לקחו אותו לכיוון הזה, ואז הוא לקח קורס, תוך כדי שהוא היה סטודנט לרפואה, לקח קורס צילום. הוא התאהב בזה, ואז הוא התחיל לצלם, ואז הוא לקח כאילו קורס ציור, והוא התאהב בזה גם. ולאט לאט הוא מוצא את עצמו פחות ופחות משקיע בלימודי רפואה, יותר ויותר משקיע בלימודים האלה. הוא לטענתו דרך אגב אומר שהוא צילם, מצלם מגיל 9, אבל תכלס, כאילו את הקורס הרשמי הראשון שלו הוא עשה באוניברסיטה, ובאיזשהו שלב הוא עזב את לימודי הרפואה. והפך להיות אומן. אני די בטוח שההורים שלו לא אהבו את זה בהתחלה. היום הם בסדר עם זה, אם הם עדיין בחיים, כן? הוא מבוגר היום, והוא באמת עושה באמת דברים מדהימים. עכשיו, הצורות שהוא בוחר, ואני לא כל כך רואה את התשובות שלכם, אז רגע, בואו נראה מה התשובות. כן, אני רואה, יפה. יפה, יפה, יפה מאוד. תכף אני אתייחס לחלק מה שרשום פה, אוקיי? הצורות עצמם שהוא בוחר, הן צורות שהן אמורות קצת לשבור את הצורות של הבניין. זאת אומרת שאם הבניין היא, אם הבניין הרבה יותר נקרא לזה מרובע או מלבני, אז הוא דווקא אולי ייקח צורות יותר דינמיות, כמו עיגול, אליפסות, כוכבים. אם דווקא הוא יראה צורות יותר עגולות, אז הוא דווקא, אתם רואים כמו פה, הוא בונה לנו פה איזשהו מאוין כזה. ובסופו של דבר, העבודה שלו היא כזו של אני... נותן את האקורד האחרון למבנה. האקורד האחרון למבנה, והוא עושה באמת דברים מאוד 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 מרשימים. אחר כך, אגב, זה מודפס נורא גדול. אגב, זאת העבודה שאני הכי אוהב שלו. זאת העבודה שאני הכי אוהב שלו, כי יש תחושה שאתם, זה נראה כמו איזה צילום רנטגן. זה נראה כאילו שאתם רואים את הקורות מעבר לתקרה, ואת הקורות מתחת לרצפה. אז אם אתם תוהים, אז זה באמת כזה. בעצם מה שהם עשו שם, הם באמת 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 שברו חלקים מהרצפה והוסיפו שם קורות, והוסיפו שם קורות בתקרה. אבל בגלל הזווית הספציפית הזאת זה נראה כאילו שזה מעין חור כזה שמסתכלים דרכו לתוך העולם הזה, מעין מימד אחר כזה, שאני מאוד מאוד אוהב את זה. אוקיי? עכשיו, כמו הרבה אומנים,
הוא גם קצת התמסחר, ובעצם לפני כמה שנים בלאס וגאס, סטארבקס, כן? המותג סטארבקס, ביקש ממנו לעשות אומנות. אז באחד הרעיונות שקראתי איתו, הוא אמר שהוא כזה שאל את עצמו האם לעשות את זה או לא. כי הוא עד עכשיו כזה עושה רק מבנים ניטושים, וסטארבקס, הדבר האחרון שאפשר להגיד עליו זה שהוא נטוש. והוא הסכים, כפי שאתם רואים, כן? אז זה לא מקום נטוש בכלל. זה בעצם סטארבקס בלאס וגאס. והמקום המדליק הזה, ככה זה נראה כשאתם נכנסים למקום הזה. וזה מאוד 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 נחמד. ואז הוא בעצם מבין שהוא יכול גם להגיע לא רק למקומות נטושים, והוא בעצם עשה יצירה בשנת 2015. אנחנו גם תכף נראה אותה, אני מקווה שתוכלו לראות אותה כמו שצריך, במקום מאוד מאוד יפה בפריז, שנקרא, אני קורא את זה, כי קשה לי לבטא את זה, הקונסרג'רי, שהיום זה היכל הצדק, וזה היה פעם שייך לחלק מהארמונות שהיו בפריז, והוא בעצם הזמינו אותו לעשות שם יצירה, אז הוא אמר, אבל אני צובע על הקירות, אמרו לו, אתה לא צובע על הקירות האלה, אז הוא אמר, אז אני לא יכול לעשות אמנות פה, אז אמרו לו, אז אולי תחשוב על משהו אחר, אז הוא חשב על משהו אחר, ופה אתם רואים בעצם את הסקיצה שלו, אוקיי? וזה בעצם מה שהוא בנה. ומה שאנחנו נראה עכשיו, אנחנו נראה סרטון, אוקיי? אנחנו נראה סרטון קצר, אוקיי? שתוכלו לראות את זה. עכשיו, אני יודע, זה גם קשור לאינטרנט, אז יכול להיות שזה יהיה קצת מקוטע, אני כבר אומר לכם, כל הסרטונים האלה קיימים גם ביוטיוב, אז אתם יכולים לראות אותם גם ביוטיוב. בספציפית בסרטון הזה, זה גם סטופ מושן, כי רואים את זה גדל נורא מהר, אז הקיטוע בהתחלה הוא מכוון. אז בואו נראה ככה דקה סרטון, ותוכלו גם לחוות את הדבר הזה בלייב, איך זה נעשה. מאוד מאוד יפה. אז זה היה נחמד. הנה, נעצור את זה. ומפריז אנחנו עוברים לארצות הברית. ובארצות הברית אנחנו פוגשים אומן ששמו דיוויד לבנטל. יליד 49. בחור מדהים. דרך אגב, מי שחובב צילום יכול לשים לב שיש פה מצלמה מאוד מאוד מיוחדת. אוקיי? אין כאלה הרבה בעולם. יש רק 40 מצלמות כאלה בעולם. זאת מצלמה שמצלמת, זה פורמט גדול, מי שמכיר, אבל זאת מצלמה שמצלמת שכל תמונה שלה, אין לה פילים, זה פולרויד, בעצם כל תמונה שלה זה 50 על 70 סנטימטר. זאת אומרת, תחשבו שאתם עושים תמונה וישר תולים אותה על הקיר, היא מוכנה, אוקיי? אז אין הרבה כאלה מצלמות, הוא קיבל אחת כזאת לתקופה מסוימת, ובואו נבין בעצם מי זה דיוויד לבנטל. ודיוויד לבנטל עשה תואר שני בייל, גם MFA, כמו שאני עשיתי, רק הוא עשה את זה בייל, יותר שווה. ובעצם תוך כדי שהוא עשה את התואר השני בעצם, נורא ביקשו ממנו, בעדינות, להתחיל לעסוק בהיסטוריה האישית שלו, המשפחתית שלו. ותוך כדי שהוא התחיל לעסוק בהיסטוריה המשפחתית שלו, הוא ממוצא יהודי, אז הוא הגיע להמון המון עיסוקים שקשורים לשואה. והוא לא רצה לקחת את זה. הוא לא רצה לקחת את זה למקומות של יהודים בגטו ומחנות השמדה. הוא לא כל כך רצה לקחת את זה לשם, למרות שברעיונות איתו הוא ציין שקצת דחפו אותו לכיוון הזה.
אבל הוא כן רצה בסופו של דבר כן לדבר על העולם הזה, על המקום שברור שכמישהו ממוצא יהודי, מישהו שהמשפחה שלו עברה את השואה, אז הוא כן רצה לדבר על המקום הזה, ובעצם הגיעו לידיו מכתבים. מכתבים של חיילים גרמנים, ומכתבים של אזרחים, שבעצם מתוך המכתבים האלה, הוא בעצם יצר את הסדרה שנקראת היטלר מוב איסט. אוקיי? ומה זאת בעצם הסדרה הזאת? אוקיי? הסדרה הזאת, אין לה נקודת מבט, אין לה נקודת מבט יהודית. אוקיי? ואין לה נקודת מבט על המחנות השמדה, ואין לה נקודת מבט על הגטאות. אבל יש לה נקודת מבט על המלחמה הכללית. ובעצם המכתבים המכתבים האלה שהוא מטעם, שם הוא לקח את הרעיונות, אלה מכתבים של חיילים, שבעצם, בעצם הצבא השישי, כן, אני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, זה כזה, זה לא חטיבה, זה משהו הרבה יותר גדול, זה בעצם הצבא השישי של גרמניה, שהיטלר שלח אותם להילחם בברית המועצות לשעבר. אתם יודעים, הם הפסידו. ובעצם, הם נעים מזרח, כן? היטלר מוביסט, הצבא נע מזרחה. וזה בעצם צילומים של כרוניקות, של דברים שהיו, קרו, באמת, מ-1941 עד 1943. והוא בא ומצלם אותם. אתם רואים? הנה הוא מצלם אותם. רק שהוא צילם אותם ב-1976, והוא הציג אותם ב-1977. ובעצם, מה שהוא עשה, הוא לקח חיילי צעצוע. הוא לקח חיילי צעצוע, הכי הכי תמימים, כאלה חיילים שילדים משחקים איתם, ובנה את אותם סצנות שהוא קרא במכתבים. הוא בנה את אותם סצנות, ובעזרת, שוב, אין פה פוטושופ, חברים. אוקיי, 1976, כן? זה בעזרת אשן, ובעזרת אפקטים שהיו זמינים לו. הוא בעצם יצר את כל המלחמה מחדש. וכמו שמישהו, מאמין שגם אתם, חלקכם לפחות שיחקתם עם בובות, ואני רואה את הבת שלי משחקת עם בובות, וגם את הבן שלי לפעמים, כן? ואפילו אנשי לגו, ואני רואה אותם אומרים, כזה מדברים אחד עם השני, אז כולנו עשינו את זה. הוא עושה את אותו דבר. אבל הוא במקום לשחק סתם, הוא ממש ממש מחזיר לחיים סצנות שהוא קרא באותם מכתבים. ובעצם העבודה הזאת, העבודה המדהימה הזאת, קודם כל התפרסמה פעם ראשונה ב-1977, העבודה הזאת, אני חייב להגיד לכם, שזכתה אוטומטית לתעודה עולמית. כי לדעתי הוא הראשון, לדעתי, יכול להיות שאני טועה, אבל לדעתי הוא הראשון כאומן, שלקח דברים מאוד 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 מאוד, נקרא להם ילדותיים, וקצת אפילו אינפנטיליים, כל מיני בובות וכל מיני דברים כאלה, ובנה איתם דברים מאוד מאוד רציניים. כאילו, הוא הפך אותם למשהו, אפילו קשה לצפייה לפעמים. ובעבודות שלו יש דברים מאוד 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 מרשימים בעבודות הספציפיות האלה. ושאלו אותו הרבה פעמים, תגיד, דיוויד, איך אתה מגדיר את עצמך? זה צילומים דוקומנטריים? אז הוא אומר, לא בדיוק, הם לא צילומים דוקומנטריים, כי אם הם היו צילומים דוקומנטריים, אז זה לא, כי אני עשיתי את זה 30 שנה אחרי שהדבר הזה בעצם התקיים. אבל, ופה אני חייב להגיד לכם, שהוא בעצם עושה פה איזושהי עבודת מחקר, ותוך כדי שהוא עושה את זה, אז תחשבו שאנחנו היום ב-2020, 2021 כבר, אנחנו היום בעצם מוצפים בדימויים. ואם אתם היום תשאלו בן אדם, שלא היה בתקופת השואה, ואם תשאלו אותו על אם עולות לו תמונות מתקופת השואה, אז הוא יגיד לכם בוודאי שכן. כי הוא ראה תמונות, כן? אם אתם הולכים ל... מוזיאון יד ושם, אתם רואים תמונות, אבל לא רק תמונות אמיתיות, אנחנו רואים סרטים, ויש המון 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 סרטים תקופתיים, שהם עשויים בצורה כל כך טובה, שלרגע אתה שוכח שזה סרט, ואז אתה מתערבב המציאות האמיתית שהייתה, לבין מציאות לא אמיתית שאתה חושב שככה זה היה, כן? ואז אתה בטוח שמלחמת העולם השנייה הייתה בצורה כזאת או בצורה אחרת, ובעצם מה שדויד לבנטל בעצם אומר פה, אוקיי? זה שאני נכנס לתחום הזה. אני נכנס לתחום האפור הזה, שבו הדימויים שלי נכנסים לדימויים האמיתיים שהיו במלחמה, והכל ביחד נותנים בסופו של דבר איזושהי תצורה
של איך המלחמה הזאת הייתה נראית. למרות שהיא בטוח לא הייתה נראית ככה, כן? זה אנשי צעצוע. Okay? ובאמת הוא עושה פה עבודה מאוד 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 מרשימה. כל סט כזה, לטענתו, כן? אני לא בדקתי, לפעמים לקח לו חודש לבנות אותו. זאת אומרת, הוא ממש, תבינו, הוא בנה את הדגמים פה. זה לא רק בוא נקנה טנק צעצוע ונשים אותו. Okay? הוא ממש בנה פה את הדברים האלה. ובעצם אתם יכולים לראות שיש פה המון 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 השקעה. ובסופו של דבר, הזווית צילום. זה מה שחשוב לו, הזווית הצילום הזאת היא ספציפית. דרך אגב, אם אנחנו ככה מדברים קצת קצת צילום, אז זה נורא צועק ישר צילום מקרו. זאת אומרת, זה לא שאתה רואה את זה ואתה ישר חושב שבאמת באמת מדובר באיזשהו אירוע של קרב או משהו כזה, וזה בגלל הרקע. כי אם אתם רואים שהרקע, כאילו רואים טנק כל כך גדול והרקע מטושטש, וגם הפרונט מטושטש, זה יותר אפקט שאתם תכירו אותו, כאילו מי שמתעסק בצילום יותר מכיר אותו בצילומי תקריב. כשאתה מצלם צילומים עם עדשה רחבה, אז דווקא לא, דווקא אתה בדרך כלל רואה את הכל בפוקוס. Okay? והוא לא מנסה להסתיר את זה. זאת אומרת, הוא לא מנסה לבוא ולהגיד, הנה מדובר בצעצוע. הוא אומר, כן, okay, מדובר בצעצועים. אבל עדיין, יש תחושה אמיתית של קרב. עכשיו אני רואה שקיבלתי פה עוד כמה שאלות, אז אני רק אפתח רגע ואני אסתכל מה השאלות. לא, עוד לא קיבלתי את השאלות, אבל אני מקווה שתכף יעבירו אליי את השאלות. אם הן נכתבות פה שאלות, אז שיעבירו לי אותן. ובסופו של דבר, באמת אתם רואים פה שימוש באור, שימוש באשן, יש פה תחושה אמיתית של הרס, יש פה תחושה אמיתית של קטסטרופה שקורית, אוקיי? אז בסופו של דבר, אוקיי? בסופו של דבר, הוא עושה פה דברים מדהימים. מה שאני רוצה להראות לכם, אני רוצה להראות לכם עוד איזה סרטון, כל אומן קטן כזה שאני אעצור עליו, אני ניסיתי להביא לכם איזשהו סרטון. לפני שאני אראה לכם את הסרטון, אני אספר לכם מה הוא עושה היום. כי בזכות הפרויקט הזה, כן? בזכות הפרויקט הזה, הוא נורא התפרסם. ובדרך כלל, הפרויקטים הראשונים שלך מאוד מכתיבים את מי שאתה אחר כך. כי הוא, ב-1977, הוא היה סטודנט בתואר שני. ומה שהוא עשה מאותו רגע, עד היום הוא עושה את זה. הוא בעצם מתעסק עם בובות. והוא עושה פרויקטים כנגד תעשיית הפורנו. אז הוא משתמש בבובות ברבי. והוא עושה פרויקטים שקשורים לפוליטיקה. אז הוא משתמש בכל מיני דברים שקשורים לזה. והכל, הכל, הכל זה בובות. אז אני ממליץ לכם בחום להיכנס אחר כך לאתר שלו. בסדר? אתם מאוד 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 תיהנו. בואו נראה איזה סרטון קצר עליו. My name is David Leventhal. I'm a photographer. I'm here in my studio in Jersey City, surrounded by 1400 square feet of my wonderful toys that inspire me to create my artwork. I'm very thrilled that I'm going to be doing something that I've never done before, which is 3 consecutive exhibitions. We're going to start with some large prints made from the original negatives from Hitler Moves East. So I was very excited when Mana offered me that opportunity. I think sometimes, say with the Hitler Moves East work, I tried to create a feeling almost as if you were Robert Capra photographing World War II, where you're as a viewer, you're almost seeing into that same sense, like you're looking through the camera. You know, someone once asked me, well, aren't there documentary photographs of all these scenes that you're doing? And I said, yeah, there probably are, but that's sort of not the point. My point is that I'm sort of trying to straddle that line between fantasy and reality and how our mind responds to this type of imagery, you know, scenes that we will never experience firsthand, but you know, we've seen images in prints or paintings or films, and my work I think just provides another sort of portal into that. יפה חברים, אני דרך אגב העבירו לי שאלה, האם הוא צבע את הצילום במכוון לתקופה? אני לא יודע לתת תשובה מדויקת, אבל אני כן יודע שהוא בהחלט השתמש
הוא בהחלט השתמש, זה בפולרוידים, במקור זה היה בפולרוידים, הוא כן השתמש בפולרוידים שחור לבן. אני לא יודע אם הוא עשה אחר כך איזשהו תהליך כימי לספיה, או שפשוט הוא עשה את זה על ההתחלה בספיה. זה אני לא יודע. דרך אגב, יש הרבה שאלות, אני כבר אומר לכם שבסוף מי שרצה, אם מי שלא מקבל כרגע תשובה אני מתנצל, אבל בסוף אני אשאר איתכם, ואז אני יכול גם להיכנס אני עצמי לצ'אט ולראות. אבל בסדר, כמובן תמשיכו לשאול שאלות, תמשיכו לענות לי בבקשה, ואנחנו ככה ניכנס להמשך הדבר, להמשך הדברים. ורגע, הנה את זה כבר עברנו, ומארצות הברית, כשאנחנו נחזור לארצות הברית, לא לדאוג, אנחנו קופצים לסין, אוקיי? ואנחנו נפגוש את ליו בולין. ליו בולין, אני מקווה שאני מבטא את שמו נכון. וזה אומן מדהים. פשוט מדהים. כשאני גיליתי אותו, זה היה כזה, וואו. לא להאמין שיש אנשים כאלה. והוא התחיל לעשות את האמנות שלו. הוא התחיל לעשות את האמנות שלו בסין. ספוילר, הוא כבר לא עושה את האמנות שלו בסין. והאמנות שלו התחילה ב-The Invisible Man. ומה שקרה זה שהוא סיים תואר ראשון באמנות. אני לא יודע אם יש לו תואר שני. זה לא כזה משנה בינינו. תואר שני זה יותר בשביל להרחיב את הידע. והוא גר בכפר ליד בייג'ין, ויום אחד הוא מקבל הודעה שעליך לפנות את הבית שלך, כי הולכים לבנות פה פרוור נוסף של בייג'ין, ואין לו מה לעשות עם זה. זאת אומרת, מודיעים לו שהולכים להרוס לו את הבית. ולא, אתם יודעים, זה לא כמו ישראל, אני יכול להגיש ועדת ערער וכאלה. לא, יש לך תאריך, בתאריך הזה ביי, תלך. והוא החליט שהוא עושה עבודה על זה, והוא קרא לה The Invisible Man. וזאת אחת מהתמונות מה-Invisible Man. רואים אותו. לא ממש רואים אותו, כי הוא די בלתי נראה. ורואים שוטר סיני מחזיק אותו. Okay? והוא נראה שקוף, כי בעצם הוא מצויר עליו את הבגדים של השוטר, ומצויר עליו, על האומן, מצויר את הקיר מאחוריו. ואז הוא עשה אחר כך, הרסו לו דרך אגב את הבית. ואז הוא נשכב על ההריסות של הבית שלו, וצייר על עצמו. עכשיו, שאני אומר לכם צייר על עצמו, זה לא הוא מן הסתם מצייר על עצמו, אלא יש לו אסיסטנטים שעוזרים לו. המון המון אומנים כאלה, יש להם המון אסיסטנטים שעוזרים להם לעשות את היצירה הזאת, כי הוא בעצם מכניס את עצמו לתוך הדבר הזה. אז אחרי שהוא עשה כמה כאלה תמונות, ודיבר על זה בעדינות, כן, בעדינות, שזה קצת לא בסדר מה שקורה, לא. הוא קיבל סוג של מסר מהממשל הסיני של תפסיק. זה לא מוצא חן בינינו. מה שאתה עושה זה עלולים לחשוב שאנחנו עושים דברים לא טובים. אז הוא הפסיק. הוא פשוט הפסיק לעשות את זה בסין. אני אגב חושב שאם הוא היה ממשיך לעשות את זה בסין, לא היינו שומעים עליו היום. זה הכל. יש עכשיו איזה מיליארדר סיני שלא יודעים איפה הוא נמצא. אז בטוח שאומן שאף אחד לא שומע עליו כשהוא היה צעיר, אז ברור ש... כנראה לא היינו שומעים עליו, אולי אני טועה. והוא פשוט היגר, הוא היגר לארצות הברית, ושם זה כמובן הרבה יותר פתוח, ואפשר לעשות דברים, והוא בעצם התחיל פרויקט חדש, אבל זה לא בדיוק פרויקט חדש, הוא פשוט לא קורא לו The Invisible Man, הוא קורא לו Hiding in the City, okay? בעצם מתחבא בעיר, ובעצם הוא עושה את הדברים האלה, אוקיי? Okay? לתמונה הזאת, למרבה האירוניה, קוראים Made in China. כן? לתמונה הזאת קוראים Made in China, למרות שהיא מצולמת בניו יורק. ואתם רואים אותו? זה קצת קשה לראות אותו, אוקיי? הוא פה, הנה אני עקיף, זה הראש שלו. אתם רואים, תראו את העכבר שלי. כן? זה הראש שלו פה, וזה הגוף שלו פה, הנה פה הרגליים, כן? הידיים שלו פה צמודות. והוא בעצם מציירים עליו. כן, מציירים עליו, והנה הוא פה באיזה סופרמרקט, כן, הסופרים שלנו בישראל לא נראים ככה, זה כבר לא made in China, כן, אבל הנה הוא פה באיזשהו סופרמרקט. ואני רוצה לשאול אתכם, על מה הוא מדבר פה? כאילו, מן הסתם אמנות זה לא רק בוא נעשה איזה קטע, איזה יופי, כאילו יש גם משהו מעבר. על מה לדעתכם הוא מדבר בעבודות שלו? ועכשיו אני אקבל תשובות מכם, ואני אראה לכם עוד תמונה, אוקיי? וזה קצת תמונה קשה לצפייה, נכון? אני מתנצל,
אבל זה צילום שלו, כן? אז אם אתם יכולים להגיד לי לדעתכם, על מה השאלה שאני שואל כרגע אתכם, זה על מה לדעתכם האמנות שלו מדברת. קודם הוא היה ככה קצת ביקורתי לסינים, אבל על מה לדעתכם הוא ביקורתי עכשיו? כן, בוא נלך אחד אחורה, הנה, נניח כאן. אוקיי, אז הנה, עונים לי פה שאנשים שקופים, נכון. אוקיי, אנשים שקופים, הטמעת האדם עם הסביבה, אוקיי, זה תשובות טובות, אבל אני כן רוצה להגיד לכם שיש לו קצת ביקורת, טיפה. זה לא רק אנשים שקופים, אנשים שקופים זה נכון, אבל יש פה עוד קצת ביקורת, בואו נראה מה רשום פה, שהוא קצת חסר חשיבות. ויש פה באמת אכילת בשר ותרבות הצריכה. או, יפה, חיפשתי את התרבות הצריכה. נכון. ובעצם, כשהוא הגיע לארצות הברית והוא משתקע בניו יורק, אז מה שקורה לו שם, חבר'ה, זה שאומנם זה לא סין, אבל הוא מרגיש בלתי נראה. בתוך העיר הענקית הזאת שנקראת ניו יורק, הוא מרגיש בלתי נראה. והוא מתחיל לייצר בעצם איזושהי עבודה שמתעסקת בעיקר על תרבות הצריכה המוגזמת. ואני לא יודע אם הוא צמחוני או טבעוני, אני לא יודע. אבל עצם זה שאתם רואים פה את כל הערימות האלה של הבשר, וכל הכמויות האינסופיות האלה, כל הדברים האלה מאוד מאוד עובדים אליו. מאוד מאוד עובדים. כאן הוא נמצא באחד מאולמות התיאטרון בברודווי. כאן הוא נמצא בגרנד זירו. כן, בגרנד זירו. וכמו שאנחנו כבר לא רואים את התאומים, אז גם אותו בקושי רואים. ובאמת בעבודה שלו יש מחאה. יש מחאה, אבל היא מחאה מאוד מאוד שקטה. היא לא עכשיו בואו תהיו טבעונים, והיא לא איזושהי מחאה של זה לא בסדר הצריכה, אלא תשימו לב שבני אדם הם שקופים בתוך העולם הזה הרבה פעמים, ותשימו לב שבני אדם הם באמת, כאילו אנחנו מגיעים לעולם של צריכה מאוד מוגברת, המון בשר, המון, הכל בשפע כזה אינסופי, ואז גם המון אוכל נזרק, ודברים כאלה הוא כן בהחלט מדבר בעבודות שלו. זה אגב הוא עשה בבניין האום, כן, הוא כבר היה מספיק חשוב שנתנו לו לעשות את העבודה הזאת בגרנד הול של בניין האום בניו יורק. וכאן הוא נכנס לאיזושהי חנות קומיקס, שוב, אתם יכולים לראות אותו פה. כן, ומצאתי איזושהי תמונה מאוד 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 יפה של התהליך. אתם רואים, הנה הוא, הבגדים שלו צפויים. ואנחנו תכף נראה סרטון קצר עליו, אבל מה שאני רוצה להגיד לכם לפני זה, שלמרות שהוא עזב את סין, ומה שאני נותן עכשיו זאת אינטרפטציה אישית שלי, הוא עדיין עוקץ את הסינים, הוא עדיין עוקץ את הממשל הסיני. ואיך הוא עושה את זה? ושוב, לא ראיתי באף ראיון אותו מציין את זה. אבל אני כן אספר לכם, כשהוא צובעים את הבגדים שלו, אז מה זה הבגדים? הוא לא לוקח סתם בגדים, הוא תמיד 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 לבוש במדים של חייל סיני. זאת אומרת, כשאתם עכשיו תראו את הסרטון, אתם תשימו לב שהבגדים שלו הם לא בגדים רגילים, אלא בעצם מדים של חייל סיני, ולדעתי יש פה איזושהי כזה עקיצה קטנטונת עדיין לעולם שהוא עזב, כן? הוא כבר לא בסין. בואו נראה את זה חברים. עוד דבר אחד לפני, יש שם קטע אחד שאתם תראו שהוא דווקא צובע מישהו אחר, הוא עשה שיתוף פעולה עם עוד אומן מדהים, שלא הבאתי לכם אותו, אבל אתם מוזמנים לראות, שקוראים לו JR, זה אומן שאף אחד לא יודע איך קוראים לו, יש לו שם במה בשם JR, ואותו JR עושה ציורי קיר ענקיים בכל מיני מקומות בעולם, אז תרשמו את השם JR. בואו נראה את הסרטון.
יפה. טוב, כמה שאלות ששאלו אותי, ככה, בוא נראה רגע. אז קודם כל שאלו אותי אם היכולת שהייתה לו תערוכה קטנה בגלריה פרטית לפני שנה פה בארץ, אני לא יודע. לא יודע. אם הצבע לא רעיל, כן, הוא משתמש בצבעים לא רעילים. אגב, שואלים אותו את זה תמיד. כן, הוא משתמש באיזשהו צבע שלטענתו לא רעיל. בסדר, הוא עושה את מה שהוא עושה, והוא עושה דברים מאוד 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 יפים. שווה להכיר אותו, שווה גם לי. כמובן, כל אחד כזה, אחר כך תיכנסו גם ותחפשו עליו ותחכימו עוד. ועכשיו אנחנו עוברים אולי לאומן המוכר ביותר, שככה מי שחי את תחום האמנות, בטוח, בטוח, בטוח ששמע את השם ויק מוניז. ויק מוניז, אפשר להגיד שהוא סוג של סיפור סינדרלה, אמיתי, בעולם האמנות. בחור ברזילאי, אוקיי? בחור ברזילאי שפשוט גדל במשפחה ענייה, כנראה עם דיסלקציה או הפרעות קשב וריכוז, משהו כזה, כי הוא ממש לא הלך לו בלימודים, והוא במקום ללמוד כל היום רק צייר במחברת שלו. ויום אחד, וכל מה שאני מספר לכם זה הוא סיפר, אז אני לא ממציא את זה, יום אחד מורה שלו למתמטיקה שבדק לו את המחברת, במקום לראות מספרים ראה ציורים. אז הוא אמר לו, טוב תקשיב, אתה לך ללמד אומנות, נראה לי התפור עליך להיות אומן. וזה מה שהוא עושה, הוא התחיל להתעסק יותר ויותר ויותר באומנות, הוא התחיל יותר להיחשף לאומנות, וכשהוא סיים את לימודיו בגיל 18, הוא הפך להיות עוזר של עוזר, משהו כזה נורא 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 זוטר במשרד פרסום, אי שם בברזיל. והוא עשה עבודות נורא טכניות, זאת אומרת, הוא התאים כל מיני כרזות לגדלים מתאימים, דברים מאוד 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 טכניים. ויום אחד הזמינו את כל עובדי המשרד לאיזשהו אירוע מאוד מכובד, ואמרו לו שהוא אפילו חייב ללבוש חליפה. זו הפעם הראשונה שהוא לבש חליפה. והוא הלך ברגל לכיוון האירוע הזה, והוא ראה שני אנשים רבים ברחוב, והוא ניסה להפריד ביניהם. הוא פשוט התערב, הוא ניסה להפריד בריב הזה, כשאחד מהם שלף אקדח וירה לו ברגל. פשוט ירה לו ברגל. אז הוא לא הגיע לאירוע הזה אף פעם, הוא הגיע לבית חולים. והבחור הזה שירה בו, הגיע גם לבית חולים, אחרי כמה זמן. ניגש אליו. ואמר לו, תקשיב, תבטל את האישומים נגדי. תבטל את האישומים נגדי, אני אשלם לך. והוא הסכים. אני לא יודע אם הוא הסכים בשביל הכסף, או בשביל שהוא פחד מה יקרה, הוא יגיד לו לא. אבל הוא הסכים. והוא קיבל כסף. לא הרבה. אבל זה הספיק לו כדי לעזוב את ברזיל ולעבור לארצות הברית. וכשהוא הגיע לארצות הברית, הוא לא ידע מילה באנגלית. מילה אחת הוא לא ידע באנגלית. הוא למד כזה בנייט סקול ולמד עוד ועוד דברים. וכמובן בבקרים עבד בכל מיני עבודות מזדמנות. בהתחלה הוא גר נראה לי בשיקגו, אני כמעט בטוח. אבל אחר כך הוא עבר לניו יורק, ושם שהוא נחשף לסצנות הגדולות של האמנות, הוא התחיל לעשות אמנות. חבר שלו נתן לו רגע, אם שומעים אותי, אני רואה שיש פה איזושהי בעיה, אני רק קיבלתי איזושהי הודעה שיש בעיה, אני מקווה ששומעים אותי, אני אמשיך לדבר. חבר שלו נתן לו בעצם להשתמש בסטודיו, והוא התחיל לעשות אומנות, הוא התחיל לצייר, הוא התחיל לעשות פסילים, הוא התחיל לעשות דברים כאלה ואחרים. רגע, אני מקבל פה איזושהי הודעה, אני מקווה מאוד ששומעים אותי. האם שומעים אותי מיטל? אם שומעים אותי בבקשה, תגידי לי שכן. בכל מקרה, רק רגע בוא נראה מה עונים לי, כי אני מקבל, אוקיי, בסדר גמור, כי אני קיבלתי איזו הודעה מוזרה כזאת שהאינטרנט שלך לא טוב, אז אני מתנצל. בכל מקרה, הבחור המדהים הזה התחיל לעבוד. ואחד הדברים היפים, וזה אולי דרך אגב אחד הדברים הכי יפים, הוא לא נולד מתוך הממסד האומנותי המוכר של ארצות הברית, מה שאפשר לו להיות נורא פתוח במחשבה שלו. וכשאני אומר לכם שהוא נורא פתוח במחשבה שלו, אז הוא עשה המון יצירות אומנות, כן? זה אותו ויק מוניז, שהוא מאוד מאוד מפורסם, באמת, אחד האומנים המפורסמים. הוא עושה יצירות אומנות עם סירופ שוקולד, והוא עושה יצירות אומנות עם יעלומים, כן? עם אבקת יעלומים. הוא אפילו עושה יצירות אומנות עם אבק, ויצירות אומנות עם רסק עקבניות. דברים באמת, כאילו שאתה אומר לעצמך, מי חשב שאפשר לעשות עם הדברים האלה יצירות אומנות? הוא עושה איתם.
והוא הגיע באמת למעמד מאוד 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 גדול. מאוד גדול, מאוד גבוה. הוא נהיה איש עשיר. יצירות אמנות שלו נמכרות במיליונים, חבר'ה. מיליונים. ואז יום אחד הוא החליט שהוא חוזר למקורות. והוא חוזר בעצם לברזיל. וליד ריו דה ג'נרו יש את המזבלה הגדולה בעולם. והוא החליט שהוא הולך בעצם לעשות איזשהו פרויקט אמנות. שכל ההכנסות של הפרויקט אמנות הזה, כל ההכנסות של הפרויקט אמנות הזה, יגיעו חזרה לטובת אוכלוסייה שהוא חושב שמגיע לה. ומי שהיה בברזיל יודע שיש שם מעמדות ויש שם אנשים שבאמת אין להם כלום. והוא מגיע לאותה מזבלה, ובמזבלה הזאת הוא מוצא אנשים שחיים במזבלה. עכשיו, כשאני רק כדי לסבר לכם את האוזן, כשאני אומר לכם המזבלה הגדולה בעולם, גודלה יותר גדול מתל אביב. כזאת מזבלה גדולה, אוקיי? זו מזבלה ענקית, שפשוט כמה מאות של אנשים, פשוט חיים שם, בכל מיני צריפים, חיים בתוך מזבלה, ומה הם עושים כל היום? כל היום הם אוספים זבל. אוספים זבל, מחטטים בזבל, מחפשים דברים שאפשר אחר כך להשמיש אותם, דברים שאפשר למכור אותם יד שנייה, דברים שאפשר לאכול, לא עלינו, מתוך זבל. ובאמת הוא עושה, הוא באמת פוגש אותם, מתחבר לשישה חבר'ה, והוא מחליט שהוא הולך לשנות להם את החיים. לא לשישה, לכל החבר'ה האלה שם. הוא מחליט שהוא הולך לעשות אמנות, הוא יודע שהוא כבר, הוא כבר אומן גדול בשלב הזה, הוא יודע שהאמנות שלו תימחר בהרבה מאוד כסף, את כל הכסף הזה הוא הולך לתרום לאותם אנשים. הוא יודע גם שאם הוא יתרום להם, הם לא יעשו עם זה משהו טוב, אז הוא יודע שהוא פשוט יבנה להם שם בית ספר, כי זה פשוט כמו כפר קטן עם ילדים שחיים שם, נולדים שם ילדים, הם חיים שם, אנשים, ילדים חיים בזבל. ופשוט הוא אומר, אני אתן לפחות לדור הבא סיכוי לצאת מהמקום שאליו הוא הגיע. ובעצם הוא בוחר שישה אנשים, ומתחיל לעשות יצירות בעזרתם. הוא קודם כל מצלם אותם. אוקיי? הוא מתחיל מעולם של צילום, הוא מצלם אותם. אבל אחרי שהוא מצלם אותם, הוא מתחיל לבנות את הפורטרט שהוא צילם בעזרת זבל. אותו זבל שהם עובדים איתו. ובעצם הוא לוקח הנגר. הנגר מאוד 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 גדול, צובע את הרצפה בלבן, ואז בעזרת שעות וימים ושבועות של עבודה, הוא בונה את הפורטרטים של אותם אנשים שהוא צילם בעזרת זבל. והנה, זה פורטרט אחד. הדבר הזה הוא מאוד מאוד גדול, כאילו מפה לפה זה 20 מטר. שמעתם מה שאמרתי, כן? מפה לפה זה 20 מטר. וככל שמתקרבים, אתם רואים יותר ויותר ויותר פרטים, אתם רואים שזה מורכב פה מנעליים, ומפקקים של בקבוקים. ובעצם הוא בונה יצירות אמנות שהן אך ורק בנויות מזבל, כמובן מאבק ובוץ וכל מיני דברים שמצאו במזבלה, וזה פשוט דברים מדהימים. הוא לוקח דימויים מעולם של ה-Great Masters. הוא לוקח דימויים מאוד מאוד ידועים, כי בסופו של דבר הוא בא ואומר, אני גם רוצה שהדברים האלה ימחרו, אני רוצה שיבוא כסף. וכל התהליך הזה, זה תהליך של 3 שנים שהוא עשה. כל הפרויקט הזה לקח בסופו של דבר 3 שנים. ב3 שנים האלה נעשה סרט תיעודי, שאגב בישראל אני חושב שקראו לו משהו כמו החיים בזבל לדעתי, או חיים בזבל, משהו כזה. באנגלית קוראים לו Wasteland. תראו את הסרט, אני בכיתי, אמיתי, אני לא ציני עכשיו, אני באמת בכיתי. סרט נורא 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 מרגש. ופה אתם רואים לדוגמה שבעצם את המחשבה של היצירה הזאת הוא בעצם עשה על פי היצירה הזאת, שמהתקופה של המהפכה הצרפתית. אז הנה זה יצא ככה. אם אנחנו ניכנס ונגדיל את זה, אז אתם רואים, פתאום אתם רואים פה מושב אסלה ורמקול ואיזה סלסלה, ובעצם אתם מבינים איך הוא בעצם בונה את כל הדברים הענקיים האלה. תראו איזה יופי, פשוט תראו, מדהים, מדהים בעיניי. אני נורא התרשמתי. תראו את הבן אדם, כן? גודל הבן אדם יחסית ליצירה שהוא יוצר. וכמובן, כל היצירה הזאת נבנית בפרספקטיבה של איפה שתעמוד המצלמה בסופו של דבר. ושוב, אנחנו נכנסים פנימה ורואים את כל האובייקטים שאיתם הוא בונה. תראו איזה יופי. ויש כאלה רק 6 יצירות, אבל כל אחת נמכרה בכמה מיליונים, אז הוא הצליח לעמוד בזה, ובנו שם בית ספר, ובנו שם מרפאה, ועשו שם דברים מאוד מאוד טובים לאותם אנשים. אוקיי? שווה לראות את הסרט. מה שאנחנו תכף נראה, אגב, תראו את אטלס. כן? וכל האנשים האלה זה אנשים שבאמת ביום יום עובדים שם כאספני זבל.
אוקיי? כי אספני זבל, והוא לקח איזושהי דמות מיתולוגית, את אטלס, שמחזיק את העולם על כתפיו. תראו איזה יופי זה. אוקיי? אז בואו נראה איזשהו סרטון קצר, שככה תראו את התהליך של איך זה נראה. זה מדהים, פשוט מדהים לראות את זה. רואים את הסרט? אני שואל את מיטל. אז תהליך המיון הזה לקח המון זמן, כי קודם כל בוא נמיין את כל הבקבוקים ואת כל הפקקים, כאילו כדי לייצר בסופו של דבר את הפורטרטים הבאמת באמת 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 מדהימים האלה. וזה ממש היה פרויקט מגלומני כזה של ויק מוניז, וזה פרויקט מאוד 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 מצליח, מה שגרם לו כמובן להיות עוד יותר מפורסם, והוא באמת אחד האומנים היום הכי נחשבים היום, האקטיביסטים הכי נחשבים היום בימינו. ואנחנו עוברים לאומן שאני לא הכרתי אותו עד שלא עשיתי את העבודת מחקר שלי על אומנים שעוסקים בדברים של אומנות פלסטית ואומנות וצילום. וכשפגשתי את האומן הזה אני פשוט התאהבתי בו. הוא לא יודע, אבל אם אני אפגוש את היום אחד הוא מקבל ממני חיבוק. זה אחד האומנים שאני הכי מתרגש לראות את האומנות שלו. פשוט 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 מתרגש לראות את האומנות. קוראים לו אנדי גולדוורת'י, שהוא אומן בריטי. ומה שקורה פה בעצם, מה שקורה בעבודות שלו, הוא בעצם אומן שהוא מה שנקרא site specific. זה בעצם אומנות שהיא קשורה למקום שהיא נבנית. זאת אומרת, את אותו אומנות שראינו קודם של ויק מוניז, היה אפשר לבנות בכל האנגר. כאילו מה שאצל ויק מוניז חשוב זה הזווית המסוימת. אבל אצל אנדי הזווית היא גם חשובה, אבל גם הלוקיישן חשוב, והוא בעצם אומן שמתעסק בטבע. אוקיי? הוא מתעסק אך ורק עם דברים שהוא רואה בטבע, ובעצם ביצירות אומנות שלו, אוקיי? ביצירות אומנות שלו, יש איזשהו שיתוף פעולה בינו לבין הטבע. והוא גם קרא, לזה בספר, אוקיי? בספר הראשון שלו, הספר הראשון שלו נקרא שיתוף פעולה עם הטבע, Calibration with Nature. ובעצם מה הוא עושה? Okay. הוא מגיע לאיזושהי נקודה, בדרך כלל נידחת, בלי הרבה אנשים, והוא מתחיל ליצור בנקודה הזאת. מה שאתם רואים פה, הוא לקח חלוקי נחל, שבר אותם. Okay. כל מי שכזה יגיד, אוי, למה הוא שבר את החלוקי נחל? בסדר, הוא שבר חלוקי נחל, זה בסדר. שייף אותם בטבע, ובנה את הספירלה המקסימה הזאת. ואז צילם אותה. כי הוא לא לוקח את זה איתו, הוא משאיר את זה שם. ודקה וחצי אחרי שהוא הולך, מישהו יכול לבוא ולבעוט בזה. וזה כבר לא יהיה קיים יותר. והוא בעצם עושה אומנויות שהן מאוד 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 זמניות. חלק מהאומנויות שהוא עושה הן כל כך זמניות, שהוא אפילו לא מספיק לצלם אותן לפני שהן נהרסות. עד כדי כך, ואז הוא צריך לבנות אותן מחדש. מה שאתם רואים כרגע, לדוגמה, הוא בעצם בנה את הקונסטרוקציה הזאת בתוך אגם, אי שם בצפון אנגליה. אני חושב שזה היה באביב, אבל
אל תתפסו אותי על המילה, הוא בנה את זה במשך שעות, זה התפרק לו כמה פעמים, הוא כל פעם בנה את זה מחדש, וזה נראה לכם כמו עיגול, כי יש פה השתקפות. בעצם אתם מבינים, כן, שיש לכם פה בעצם, בואו אני אעשה כזה פס, כן, יש לכם פה בעצם, זה הקו של המים, זאת אומרת, כל הדבר הזה, אוקיי, כל הדבר הזה, זה מה שהוא בנה, וכל מה שמתחת, זאת השתקפות של המים, בעצם משלים את הדבר הזה בצורה הזאת, שאני חייב להגיד לכם שזה יפנט אותי, והוא בונה את זה אך ורק עם דברים שהוא מוצא בטבע. זאת אומרת, מה שמחזיק עכשיו את הענפים אחד לשני, זה כל מיני זרדים קטנים שהוא קושר. הוא לא מביא איתו חבלים מהבית. הוא פשוט בונה יצירות אומנות עם הטבע, אוקיי? והטבע כאילו משתף איתו פעולה. ואחד הדברים שהוא מאוד ידוע בהם, בזה שהוא אוסף עלים, ואחרי שהוא גומר לאסוף עלים, הוא מסדר אותם לפי צבעים, ואז בונה יצירות אומנות עם העלים. עכשיו, כל היצירות שאתם רואים פה, זה עלים שהוא מצא באותה סביבה. הוא מוצא את העלים האלה, מסדר אותם, אוסף אותם, מסדר אותם, מסדר אותם מחדש בצורה הזאת. בדרך כלל, כדי לקבל את העיגול השחור הזה, מה שהוא עושה, הוא חופר בור. הוא חופר בור מאוד עמוק. כמו שהוא עושה חור עמוק, ואז יש תחושה כזאת שאתה מסתכל אל תוך שחור. הוא לא צובע את זה. אין פה פוטושופ, חבר'ה. יש פה פשוט חור באדמה שהוא שם סביבו עלים בצבעים שונים, והוא פשוט עושה דברים מדהימים. אם פה הוא לא צבע את האבנים, הוא פשוט קדלג אותם מחדש וסידר. אתם זוכרים קודם את החלוקי נחל? אז זה באותו מקום. ועשה את היצירת אומנות הזאת. אגב, היום הוא בונה כל מיני כדורים ודברים מאוד מורכבים גם בסביבה. זאת אומרת, יש פסלים שלו, שאתה פשוט יכול ללכת אי שם בספר באנגליה, ופשוט לראות יצירת אומנות, ולהגיד, וואלה, אולי זה של אנדי. אולי לא. אוקיי? ובאמת, אחד הדברים שהוא עושה, הוא עושה המון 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 יצירות אומנות, עם מים ועם עם עלים. ופה הוא בעצם מצא שלולית, וקראתי באיזה רעיון, שהוא בעצם, היה לו מאוד מאוד קשה, כאילו, כי הוא פחד כל שנייה שהרוח תתחיל, כי ברגע שיש רוח, הדבר הזה יפסיק להיות עגול. וזה יתחיל לזוז, למזלו, כפי שאתם רואים, הוא תפס את זה לפני שזה יתפרק. הדווה הכי קטנה במים, ובואו נתחיל הכל מההתחלה עוד פעם. והנה, פה הוא לקח איזשהו שדה של אולי חרציות, שבו הוא בעצם חתך את חלקם והרכיב אותם מחדש בצורה של עיגול. ובסופו של דבר, הוא מתעסק בלבנות מחדש את הטבע. קצת כאילו לסדר אותו מחדש. הוא עושה לו ריאורגניזציה. כאן, זאת אולי התמונה שאני הכי אוהב שלו, כי פה ממש אתם רואים איך הוא בעצם כאילו הכניס אור. הוא אסף את אותם עלים צהובים, וסידר אותם מאוד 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 קרוב לתחתית של העץ. ופתאום אתם רואים שכאילו יש כמו זוהר כזה, שיוצא מתוך העץ. וכמובן, האפקט הזה מאוד מאוד מרשים, בגלל כל העלים הקהים שהוא עשה פה מסביב. מאוד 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 מאוד, עבודות מאוד מאוד יפות, לפעמים עבודות של יותר מיום אחד כדי להגיע לדבר הזה. אוקיי? כאן אנחנו רואים משהו, מעין נחש אלים כזה, שהוא מחבר אותו עם כיסמים, כל מיני מקלות קטנים שהוא בעצם מחבר אותו. את הנחשים האלה, אחרי שהוא גומר לבנות אותם, אנחנו נראה את זה, הוא משחרר אותם בכל מיני נחלים, נחל של מים, ונותן לנחל לקחת את הנחש איתו, ואז הוא מצלם אותם בווידאו. ואז הוא מציג את הסרטוני וידאו של איך העלים האלה צפים, וזה מין כמו נחשים חיים כאלה שהוא בונה. אנחנו תכף נראה את זה. גם פה תראו שלולית אחת, זה אפשרה של מי שלגים. אז הוא אסף המון המון עלים בתוך שלולית, ובנה פשוט את היצירה המדהימה הזאת. וזה כל כך ככה עדין ושקט, ולא... לא, נקרא לזה, לא, לא מתיימר להיות כזה גרנדיוזי. ואתם מבינים שאם הוא לא היה מצלם את זה, אז אף אחד לא היה רואה את זה. זאת אומרת, הרבה מאוד אומנים עושים אומנות במקום, והם חייבים את המדיום הזה של הצילום כדי להעביר את זה הלאה לאנשים אחרים. כשאתם באים לתערוכה של אנדי גולדוורתי, אתם רואים רק תמונות בסופו של דבר. כאילו, כי לכו תדעו איפה השלולית הזאת נמצאת. ופה אנחנו רואים משהו מדהים. פה אנחנו רואים משהו מדהים. יש לו סדרה שלמה של אומנות שהוא עושה עם נטיפי קרח. הוא מסתובב במקומות מאוד מאוד קרים.
והוא מוצא בכל מיני, נקרא לזה מדרגות, לא מדרגות של בניין, כמו מדרגות אבן, כל מיני נטיפי קרח. אז הוא שובר את הנטיפי קרח האלה, אוסף איתו את הנטיפי קרח האלה, ואז מתחיל לבנות איתם דברים חדשים. כאן הוא מצא אבן, כאן הוא מצא אבן שיש בתוך החריץ. ואז הוא בעצם יצר את הנחש הזה אלה נטיפי קרח. תכף תראו אותו, יש סרטון שמראים איך הוא עושה את זה, זה פשוט מטורף. אוקיי? ואתם תכף תראו את זה, והוא בנה את אותם נטיפי קרח בצורה כזאת של נחש, שמתרומם לו כלפי מעלה. ובלי שהוא תכנן את זה, השמש כאילו פתאום עברה את ההר, ואז כל הנחש הזה הוא הר. כל הנחש הזה קיבל אור מאוד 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 יפה, וממש תכף תראו אותו מתרגש. דרך אגב, בסרטון שתכף תראו, מראים, הסרטון הזה נעשה, הוא לקח, כאילו, בשלב הזה הוא כבר מתחילים להכיר אותו, הוא כבר אומן די מוכר, הוא לקח מישהו שככה קצת צילם אותו, יש שם קטע שרואים שאחד מהאינסטליישן שלו נשבר, פשוט רואים אותו יושב ובוכה. פשוט יושב ופשוט יורדות לו דמעות, על שעות של עבודה שהולכות, שזה עצוב, אבל הוא מודע לזה, זה חלק מהחיים, ופה אתם תכף תראו איך הוא ממש מפסל את זה, הוא צריך לשבור עם הפה חתיכות מהקרח כדי להגיע לדבר הזה. אז בואו נראה. I've shook hands with the place and begun. I wish I'd reached this point about an hour ago, before the sun had risen. What is extraordinary that I didn't expect, but I would have, could only have dreamt of happening, is that the sun coming from there shines completely on both sides of the rock. So all the icicle is illuminated against that cliff, and I never had any idea that that would happen. So the potential here is fantastic. When I make a work, I often take it to the very edge of its collapse. And that's a very beautiful balance. זה באמת עצוב, אני חייב להגיד לכם. מרשים. אני מקווה שאתם נהנים, חברים. לא נשאר לנו עוד הרבה. אנחנו לקראת הסוף. אנחנו עוברים לאומנית. אומנית מדהימה.
מדהימה, מדהימה, מדהימה. אגב, אני אגיד את זה על כולם, כי אני בחרתי את אלה שאני הכי אוהב, אז ברור שהם מדהימים, כי אני הכי אוהב אותם. קוראים לה סנדי סקוקלנד, וסנדי סקוקלנד היא אומנית אמריקאית, שהיא למדה, היא לא למדה צילום, היא למדה אומנות, כאילו כללית, ונורא נורא נורא עניין אותה, כן? העבודות הראשונות שלה נורא עניין אותה טקסטורות, והיא השתמשה במצלמה ככלי שבעצם מתעד את הטקסטורות שהיא עושה. ואם זה לדוגמה לקחת איזושהי חפיסת בשר משומר כזה, מין לוף כזה, ולשים אותו על איזשהו לוח פורמייקה שהיא מצאה שהטקסטורה פה עובדת לה מאוד מאוד טוב. ואז לקחת עוגיות, פשוט עוגיות כאלה שקונים בסופר, ולהניח אותם על צלחת, עם הפסים שיש על הצלחת, ואז להניח אותם על מפה שיש לה את הפסים האלה. ואתם רואים שהיא בעצם מאוד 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 מחוברת לנושא הזה של מרקמים וטקסטורות וכל מיני חזרתיות. אם זה לקחת את אותה מפה שאתם רואים כרגע ואת הצלחות יום הולדת האלה שאנחנו כולנו מכירים, ולהתחיל לבנות בעזרת גזר שמתוך קופסת שימורים ובעזרת תירס מתוך קופסת שימורים, לבנות את החזרתיות המדהימה הזאת. וזה דברים שהיא עשתה, אוקיי? הנה פה, עוגת שיש עם רקע מדהים. וככל שהיא ככה התבגרה כאומנית, אז באיזשהו שלב אמרו לה, אוקיי, יפה, אבל בואי תעלי בקנה מידה שלך. ובעצם היא התחילה לעשות פרויקט שנקרא רומס, כן? חדרים. תראו איך זה נראה שנות ה-80, כן? זה ממש צועק, שנות ה-80, נכון? והיא בעצם התחילה לייצר חדרים שבהתחלה הם היו מאוד פשוטים. זה נחשב חדר פשוט, מה שאתם רואים פה. היא לקחה מעין פינה קטנה בסטודיו, צבעה את כולה בלבן, הדביקה כפיות על הקירות, לקחה איזשהו בחור, נורא שנות ה-80, לובש כזה ורוד זרחני כזה, והניחה אותו פה, שהצבעים שלו כמובן עובדים מאוד יפה עם הצבעים של הכפיות, עשתה גם את הדבר הזה, ופתאום העולם נורא מסתכל עליה. ואומר לה, תקשיבי, את עושה פה דברים מאוד מאוד יפים, את עושה פה installations מאוד יפים, אני רוצה שתשימו לב עד כמה הזווית צילום פה חשובה, תסתכלו אפילו בתוך המשענת של הכיסא, כן? בתוך המשענת של הכיסא, תראו איך הקולבים מסודרים מושלם בפרספקטיבה שלהם. אבל אז הם אמרו לה, תקשיבי, בסופו של דבר, זה קצת כאילו פשוט, אז בואי תשים משהו עוד יותר מסובך. ואז היא עשתה את זה. ופתאום כל העולם נשא את עיניו אליה, כי בעצם היא החליטה שהיא לא משתמשת בדברים שהיא סתם קונה, כמו פה נניח קולבים, כן? היא קנתה את הקולבים ובנתה את זה, אלא היא בעצם מפסלת בעצמה, ומה שאתם רואים פה אלה בעצם חתולים שהיא פסלה במו ידיה, זאת אומרת זה חתולים שהיא פסלה, חלקם בגבס, חלקם בסוג של פלסטלינה שהיא מקשה אותה אחר כך, כל מיני חמר, והיא בנתה את החדר הזה, והיא בנתה, והחתולים האלה לפרויקט הזה קוראים Radioactive Cats. זה בתקופה של המלחמה הקרה בין ארצות הברית לבין ברית המועצות. והיא לקחה זוג שכנים שלה, מבוגרים, והיא שאלה אם הם מוכנים להצטלם, אמרו לה כן. והלבישה אותם באפור, וצילמה את הצילום הזה, והצילום הזה נהיה נורא נורא מפורסם, ואוטומטית, אתם יודעים, היא מוכרת את האמנות שלה, האמנות חתומה כמובן, לא מוכרת את החדר, החדר הוא בסטודיו שלה, מוכרת את הצילום, צילום חתום, מספר עותקים מוגבל, מה שאוטומטית אפשר לה להתחיל לעשות דברים הרבה יותר מטורפים, ואז היא עשתה את הצילום הזה, שאתם גם ראיתם אותו בהזמנה שלנו. ולצילום הזה קוראים נקמתו של דג הזהב, Revenge of the Goldfish. ומה שיפה בעבודות של סנדי סקוקלנד, זה שקודם כל ביצירות שהיא עושה היא מכניסה אנשים חיים. ואז העולם הזה הופך להיות עולם של פנטזיה, מאוד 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 סוריאליסטי. כן, מה שכאילו עודד אותה לייצר את היצירה הזאת, זה שהיא סיפרה שיש לה מזל רע עם דגים, כל פעם שהיא קנתה דג לבן שלה הוא מת, והורידו אותו בשירותים, את הגבייה של הדג המת, וזה לא קרה פעם אחת, זה קרה כמה וכמה פעמים, עד שהיא החליטה בעצם לפסל המון המון דגי זהב, ובעצם לעטוף אותם בחדר של הילד שלה, כאילו בחדר של הילד שלה. ומה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה כאילו את הילד פעמיים, למרות שזה שני שחקנים, זה לא פוטושופ, כן? פעם אחת ישן, פעם אחת יושב, אולי הוא כאילו מתעורר מתוך חלון,
יש פה המון המון שאלות שעולות מתוך העבודות שלה. ואז כמה שנים אחר כך היא עשתה את העבודה הזאת, היא לוקח לה המון זמן, היא בדרך כלל לא עושה יותר משתי עבודות בשנה, בגלל שרק לפסל את הדברים האלה, תחשבו כמה זמן לוקח לפסל כל כך הרבה שואלים, קוראים לפרויקט הזה Fox Game. הפרויקט הזה מאוד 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 הצליח, מה שאחר כך היא עשתה פרויקט הפוך. אתם רואים כרגע השואלים הם אדומים והרקע הוא אפור, אחר כך היא עשתה בעצם פרויקט הפוך. ובעבודות שלה, כפי שאתם רואים, יש קודם כל שילוב צבעים מטרף בעיניי. לוקח לפעמים זמן לגלות עוד ועוד פרטים בעבודות שלה. כמו לדוגמה, אם אני חוזר רגע אחורה, תסתכלו פה, פתאום יש פה שואל אחד שהוא לא צבוע. שהוא בצבע, או שהוא צבוע, אבל הוא צבוע באפור. אוקיי? ואם אנחנו מגיעים לפה, אז במבט ראשון רואים המון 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 כלבים כחולים, אבל במבט שני רואים שיש פה גם די הרבה כלבים ירוקים. אני רואה הרבה חבר'ה שמרימים ידיים, אנחנו נקרא ציום, אני מבטיח להישאר ואני אענה על כל שאלה שיש לכם. אני רק רוצה לסיים את אותה ואותה עוד אומן האחרון שהשארתי לנו. אוקיי? אז כל מי שככה יש לו שאלה, אני מבטיח לענות בסוף, תישארו, אני אשמח לענות. אז כפי שאתם רואים פה, בעצם היא עטפה בעצם, היא הכניסה את הבחוץ פנימה. מה שהיה לה חשוב פה, זה לתת תחושה שכל הבית בנוי מדשא, בסופו של דבר. ושוב, היא מכניסה את אותה משפחה לתוך המבנה הזה. כאן יש לנו איזשהו משרד ששלחת נכנסה לתוכו. ופשוט פרויקטים, פשוט פרויקטים מדהימים. פשוט פרויקטים מדהימים. אני יכול להגיד לכם שמי שאחר כך ייכנס לאתר שלה, אחר כך היא התחילה לעשות פוטושופ. היא התחילה לעשות כל מיני משחקים בפוטושופ. אני אישית פחות התחברתי למשחקים עם פוטושופ. אני יותר מתחבר דווקא לעבודות האלה שלה. אבל שוב, יכול להיות שאתם תאהבו מאוד גם את העבודות פוטושופ שלה. זה הגרסה של אוסם, כן, של במבה. הגרסה האמריקאית של במבה. אני לא יודע איך קוראים לחטיף הזה, אבל לפרויקט הזה היא קראה לו קוקטייל פארטי. מסיבת הקוקטייל. והכל החדר הזה בנוי מאינסוף חטיפים שהיא הדביקה אחד אחד, וכשאני אומר היא, זה היא והעוזרים שלה עזרו לה לבנות את הדבר הזה. אוקיי? עכשיו, כל הזמן אומרים לה, סנדי, אולי תציגי את החדר במוזיאון, זה נדיר, אבל מצאתי שחלק מהמוזיאונים היא מסכימה לבנות להם אינסטליישן, היא מסכימה את זה עם לב כבד, כי היא אומרת שאז אתה לא רואה את זה מהזווית שהיא רוצה שתראה את זה. והיא גם אומרת, אתה גם לא תראה את הבן אדם שאמור לשבת שם, כי אמור לשבת שם בן אדם. אז בדרך כלל כשהיא מציגה חדר כזה במוזיאון, יחד איתו גם תוצג התמונה. יחד איתו תוצג התמונה שבה היא הייתה רוצה שככה תראו את זה עם אותו בן אדם. אז בואו נראה קטע קטן על מה שהיא בעצם מספרת על העבודה הזאת. The piece was originally conceived in around 1988, about a year. Before it was done, I sculpted about 11 different foxes. There are multiples of two or three in the installation. Each one of the foxes was sculpted using plastilina, which is oil-based clay. Originally, I decided to make the foxes red, working with the natural color and then artificially enhancing it to a really bright, vivid, almost fire engine red. I always spend a lot of time on the color, getting the exact value, hue, and intensity. In this particular case, I wanted a very true red. Then the selection of the gray had to do with a gray that would vibrate with that red. יפה. The piece... יפה. והגענו לאומן האחרון. ותראו איזה קטע, אנחנו בול בזמן. אוקיי? קודם כל, לפני זה, לפני שאני אעבור לחמה מדוז מספרד, אני כן הייתה פה שאלה, האם היא צובעת לגמרי את החדר ואת הרהיטים? התשובה היא כן. התשובה היא כן, היא צובעת אותם לגמרי, ולא רק מהזווית של המצלמה. איך אני יודע את זה? כי אם תראו הרבה סרטונים ביוטיוב, המצלמה כשהיא מסתובבת סביב האובייקטים, הם צבועים מכל הכיוונים. זאת אומרת, זה לא רק מהזווית של איפה הולכת להיות המצלמה, בסופו של דבר. שאלה מעולה. חברים, האומן האחרון שלנו להיום, אומן עם המון המון הומור. גם, אני מאוד אוהב את העבודות שלו, מאוד, כאילו, אתם רואים, יש אומנים שעושים דברים מאוד גרנדיוזיים, ויש אומנים שעושים דברים מאוד מאוד שקטים. הוא שייך לשקטים.
הוא אפילו באיזשהו מקום לא כל כך רק אומן, אלא גם מעצב. אוקיי? ואם הוא היה עוסק, לדוגמה, לדעתי, כן? אם הוא היה עוסק בעיצוב גרפי, הוא בטח היה מעצב גאון. ובואו נראה מה הוא עושה בעצם. אוקיי? ובעצם הוא לוקח דברים נורא נורא בסיסיים, וכל מה שאתם תראו פה זה בלי פוטושופ. הוא לקח חתיכת אבן, ולקח קצה של בלון, הדביק אותו ככה במקום כזה, בצל שאתם לא תראו את זה. הוא יודע סטודיו, הוא מאיר את זה מאוד יפה. והוא מצלם את זה מלמעלה. אז מלמטה יש זכוכית, כאילו זה על זכוכית, ומלמטה יש רווח בין ה... כאן זה הרקע, כאן יש זכוכית. אז יש תחושה שהבלון באוויר, למרות שזה אבן. והוא עושה דברים ממש ממש פיוטים, שקטים, עדינים, ואתם מבינים שאתם יכולים לראות את האובייקט הזה במוזיאון, אם הוא היה רוצה, כן? את הקשר היפה הזה שהוא חיבר את הנעליים. אבל לא, זאת אומרת, הוא בוחר להראות לכם את הצילום של מה שהוא עשה. וכשאני ראיתי אותו פעם ראשונה, ראיתי את הצילום הזה, ופשוט זה העלה בפני חיוך. אז אמרתי לעצמי, זה אומן ששווה להסתכל עליו. כאילו, לבוא ולחשוב על זה, כאילו, כולנו מכירים את הפתחי ביוב האלה, פתחי ניקוז האלה בעיר, ולבוא ולסדר עליו את המתקן של הצלחות, אני חושב שזה גאונות. הרבה פעמים סטודנטים שלי שאני מראה עבודות שלו שואלים אותי איך הוא עשה את זה, איך הוא עשה את זה בלי פוטושופ. אז אני אספר לכם איך הוא עשה את זה. מה שהוא עשה הוא קודם כל צילם צל של מזלג על נייר, התפיס את הנייר עם הצל של המזלג, ועל ההדפסה הזאת הוא הניח את הכפית. אין פה פוטושופ, ככה זה. אוקיי? ותראו את זה, פשוט עבודה נחמדה, מראה על הקיר, סולם, אבל אתם מרגישים את ההמשך של הסולם, ואני חייב להגיד לכם שיותר ויותר, כאילו אני אישית, בתור קובי, נמשך דווקא לאמנויות הלא המאוד גבוהות, אלא כאילו האלה של, אני עכשיו אצבע את כל העיר, כאלה דברים. לא, אפשר לעשות גם דברים מאוד מאוד שקטים, מאוד יפים, פשוט מחשבות יפות. כן, לקחת משחקים, משחק כמו פסי רכבת, לקחת שעון, לראות שהם מתחברים יפה, ולתת תחושה של רצועה כזאת, אוקיי? או לקחת כזה כדור דיסקו ולהכניס אותו לתוך גלובוס. דברים מאוד מאוד שקטים, מאוד יפים. יש המון הומור בעבודות שלו. כן, איזושהי עבודה יפנית כזאת. או לדוגמה, סימניה, שלא בטוח שמישהו היה רוצה לגעת בה. ועוד ועוד ועוד, תראו איזה יופי, איך הוא לוקח שרשרת, פשוט לוקח שרשרת ונותן את התחושה שנשפח נוזל מהכוס. פשוט לדעתי אומן מדהים. אוקיי? אגב, גם את זה שאלו אותי איך עושים, אז אני אספר לכם את זה בתור מורה לסטודיו, אז אני יכול לספר לכם, זה לא כזה מסובך. כל מה שאתם צריכים לעשות בעצם, כדי לייצר את זה, שתי דרכים. דרך אחת, אתם רואים, הכוס יושבת על איזושהי מראה או פרספקס, האור מגיע מאחורה, אור פוגע גם בקיר. דרך אחת זה תן מכה, תן מכה ותן לנוזל להתנדנד. זאת הדרך שלדעתי הוא עשה את זה, ואז הוא תפס את זה כי צילום הוא רגעי. דרך שנייה זה תדביק את הנושא לפרס, תדביק את הקוס לפרספקס, ותשים אותה קצת באלכסון את הפרספקס, ותצלם את זה שכאילו הקו של הפרספקס הוא הישר, בעצם המצלמה באלכסון, ולכן זה מרגיש ככה. זה נראה לי קצת מסובך, לדעתי פשוט לתת מכה ולתת לנוזל קצת לעלות כלפי מעלה, ולעצור אותו כזה בשיא הגובה. יכול להיות. אוקיי? זה שתי אופציות לעשות את זה. והנה פורטרט עצמי שלו. אז תראו איך הבן אדם רואה את הסביבה. יפה. חברים, סיימנו, ובואו נסתכל על השעה. זה נקרא דיוק. אתם רואים? טכניון. בול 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 בזמן. אנחנו סיימנו. אני קודם כל באמת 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 מקווה שנהנתם.